שלום לכולם, אני שרון רושינק, והיום אני רוצה לדבר על למה אנחנו כל כך מפחדים משינוי. הסיבה שאנחנו כל כך מפחדים משינוי בדרך כלל כרוכה בכך שאנחנו למעשה צועדים לעבר עתיד לא ידוע. אנחנו רגילים למה שאנחנו רגילים, ומאוד קשה לנו לעשות את הצעד הזה שדורש מאיתנו שינוי הרבה פעמים מערכתי בחיים שלנו, מחשבתי, תפיסתי, התמודדות עם כל מיני קולות פנימיים שאומרים לנו כך ואחרת, ועוד יותר גרוע עם קולות חיצוניים שמעבירים ביקורת, שואלים שאלות, מייעצים עצות, כל אחד חייב לשים את ה-two cents שלו. אז אני היום רוצה לתת לכם ככה כמה טיפים ממוקדים להתמודדות עם הרעיון של שינוי, כי אנחנו עוברים תהליכים ארוכים ואנחנו לא ממהרים להגיע לשינוי. הדבר הראשון שאני הייתי מייעצת לעשות הוא להתנתק. השינוי לוקח לנו זמן, ואנחנו צריכים את הזמן שלנו עם עצמנו להחליט ולשמוע את הקול הפנימי שלנו ולנטרל רעשים חיצוניים. ולכן, אל תתייעצו, אפילו עם אנשי שלומנו. אני הייתי אומרת לעשות קאט, להיות בשקט שלנו, לשמוע את רחשי ליבנו כמה שאפשר, ולא לשתף כל כך מהר במחשבות שלנו על שינוי. בתוך השקט הזה שנוצר, אנחנו יכולים להיכנס פנימה, להקשיב לעצמנו ולשאול את עצמנו כמה שאלות פשוטות. הדבר הראשון שאנחנו שואלים הוא, מה מפחיד אותי בשינוי? בואו נתמודד ישירות עם הדבר שמפריע לנו לעשות את השינוי. לא היינו חושבים על שינוי אם לא היינו זקוקים לו באיזושהי רמה. ולכן כשמשהו עוצר אותנו, אנחנו שואלים, מה הפחד? מה הדבר שמנטרל אותנו, שמחזיק אותנו, שכובל אותנו מלהתקדם ולעשות את השינוי המיוחל? אז דבר ראשון אנחנו שואלים, מה הפחד? הדבר השני, וזאת שאלה שהתשובות עליה הרבה פעמים מאוד מעניינות, פותחות לנו המון חללים חדשים בחשיבה. בעולם אידיאלי, שאני מעצבת אותו כמו שאני רוצה, שאני יכולה לנטרל בו תגובתיות שלא נראית לי, שמציקה לי, שמפריעה לי, בעולם שבו הבחירה נתונה לי, במה הייתי בוחרת? להישאר במקום שאני נמצאת בו, או להתקדם, לחולל איזשהו שינוי, לעשות איזשהו מעבר? וצריך לשבת קצת עם השאלה הזאת, עם עצמנו. אנחנו חייבים לתת לזה את הזמן ואת השקט. התשובות כאן הן מאוד מעניינות ופורצות הרבה פעמים את חסמי החשיבה המוכרים שלנו. והדבר השלישי, אחרי שכבר החלטנו בשקט של עצמנו שהשינוי הוא הדבר הנדרש, בכל לשון של בקשה, היצמדו לאנשים שאתם יודעים שיתמכו ויפרגנו לשינוי שלכם. ואנחנו, כל אחד יודע מי הם אנשי שלמה, מי הם האנשים שיתמכו בכם בכל מצב, בכל עניין, ויתנו לכם ככה את הפוש ואת האור הירוק קדימה, ומי האנשים שרצוי לא לספר, לא להתייעץ ולא להתקרב אליהם, במיוחד בתקופה כל כך עדינה שדורשת החזקה ותמיכה. אז תעשו לעצמכם טובה. קחו את השינוי באיזי, קחו לכם את הזמן להחליט בעצמכם, ואחרי שהחלטתם לעשות את השינוי, לכו קדימה עם האנשים שאוהבים אתכם באמת. המון המון בהצלחה.